אתה עושה פרצופים נינג'י? אתה עושה לי עם הראש פרצופים? אתה רוצה לצאת החוץ לשחק בשלג? אתה אוהב לשחק בשלג? אחותך מציקה לך כל הזמן? צ'יקי! נינג'ה! צ'יקה! מה העניינים? מה את אוכלת צ'יקי? מה את אוכלת? מה את אוכלת? מה זה? קרח? צ'יקה אוכלת קרח מבחוץ? כן. כן, שב. צ'יקי, שבי. יופי. שלום. ניני, תעשה פרצופים? מה איתך צ'יקה? תדעת לעשות פרצוף לצד? את לא עושה פרצוף לצד? את לא עושה פרצוף לצד? נינג'י יעשה פרצוף לצד בשביל שתינו? צ'יקי צ'וקו? נינג'י. אתם רוצים לצאת החוצה? אתם רוצים החוצה? אתם רוצים לשלג לשחק? בואי נצא לשחק. בואי נצא לשחק לשלג. הרבה שלג. הרבה מאוד שלג. תראי, יש לאכול פה מהקרח היא... איי איי איי. צ'יקי, כל הפרצוף שלך לבן? איזה וידאו עושה להם משהו. צ'יקה, צ'יקי, מה זה? קרח על הפרצוף שלך? יש לך שלג על הפרצוף? כן? יש לך שלג על הפרצוף? צ'יקי. צ'יקי צ'וקו. לא, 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 לא. אוקיי, מספיק.